אנחנו נמצאים בסיור לימודי, סיור סוכנים של חברת הבלון, בשיתוף עם רשת מלונות אוליב. אנחנו נמצאים כרגע במוזיאון הפתוח בטפן. כל הסיור עצמו היה להראות אתרים ובתי מלון באזור הגליל, שניתן לשלב לינה פלוס אטרקציות. מה שאנחנו עושים בפועל זה משווקים אתרים, מרכזי מבקרים, בתי מלון באזור מסוים, ומביאים את הסוכנים לראות, להתרשם, על מנת שיוכלו לשווק את זה ללקוחות שלהם. זה היה בשביל להמחיש לסוכנים בעצם את החוויה האישית שלהם, בשביל שהם יוכלו להמחיש את זה ללקוחות. וואי וואי וואי. כשסוכן בא ורואה בעצם את האתר תיירות עצמו, הוא גם יכול לדעת בדיוק מה מתאים ללקוח שלו, אם מתאים לו סדנה, או מתאים לו רק האוכל, או מתאים לו כל הסיור, או רק החדרים שנותנים כאן מבחינת חדרי ישיבות. פשוט אתה יכול לדעת יותר לקבוצה שלו מה יותר מתאים. אני חושבת שפתחנו להם הרבה דברים שהם לא יודעים. הם חשבו שזה, אתה יודע, רק סתם לבוא לעשות סיור וללכת. הם לא ידעו את כל הסדנאות, את כל האופציות שבעצם המקומות האלו מכילים. ופה פתחנו להם את כל הדלתות. הם פגשו את כל האתרי, את כל האנשים שבעלי אתרי תיירות, פגשו את המדריכים של המקום, ובעצם עם כל ההמלצות וכל הסוכנים ביחד, שהיו ביחד, הייתה אווירה מאוד טובה שכל אחד נתן, וזה רק רעיון מה כן אפשר לעשות כאן. הם לא רק קיבלו מידע, הם גם הפרו אחד את השני בכל מה שאפשר לעשות במקום. החשיבות בלבוא ולהפגיש את הסוכנים עצמם, גם עם הבעלי האתרים, לראות מי עומד מאחורי אותו מקום, ולבוא ולחוות את המקום עצמו, זה יתרון אדיר, כי כמות האתרים והבתי מלון והמקומות שאפשר להגיע אליהם בארץ היא אינסופית. ואותם סוכנים שנמצאים פה היום, מנסים לשווק להם כל יום עשרות ומאות אתרים שהם יבואו לראות, והחשיבות בעצם זה שהם פה, זה לתת גם לנו כחברה וגם לאתר עצמו יתרון מול מקומות אחרים. כי ברגע שהסוכן היה פה וראה, אז יש לו יתרון בהבנה מול מקום אחר שמנסים שווק לו שהוא עוד לא רע. בגלל זה החשיבות היא אדירה שהם באים וחשים את המקום.